קרא רוצה לספר לנו היכן היה, היו המחוללות, אותן מחוללות בחג לשם בשילה מימים ימימה, אותן מחוללות שבהמשך בני בנימין מגיעים וחוטפים נשים כדי שיוכלו להתחתן ולא ייכחד שבט מישראל. אז המקרא מסביר לנו בצורה מדויקת איפה נמצא העמק הזה. אז קודם כל, לפני התיאור, עצם העובדה שהמקרא, התנ"ך, תספר לנו באופן מדוקדק איפה נמצא העמק, סימן שזה לא עמק שילה איפה שכולנו חושבים, סעל הסתונה, מה שנקרא היום. אם זה היה בעמק שילה, אז המקרא פשוט צריך להגיד, עמק שילה, אנחנו, כל עם ישראל ידע איפה זה, גם היום אנחנו יודעים איפה זה. העובדה שצריך לתת לנו תיאור מדויק, מזרחה השמש לדרך, העולה משילה וכולו וכולו, מלמדת אותנו שבאמת צריכים לדייק איפה נמצא העמק הזה. ואחר כשאנחנו יודעים ציר 60 העתיק שבנוי פחות או יותר על דרך האבות הקדומה, עובר בפיתולים שמטפסים לכיוון לבונה, אכן ממזרח על השמש הזה נמצא העמק הזה, ולכן העמק פה, עמק הלבונה, הוא העמק שבו חוללו הבנות. כאן היה חג לשם מימים ימימה. אז אנחנו נמצאים בעמק מקראי, ליד כפר מקראי, וכרגע איפה אנחנו נמצאים כאן היום בנקבה הזאת שאנחנו רואים. אז קודם כל הנקבה היא נקבה שמיוחסת לתקופה הרומית, נקבה שבנויה בשלושה שלבים. מי שנכנס יראה את השלבים האלו תוך כדי שהוא נכנס. משהו מאוד מעניין שמיוחס כהצעת זיהוי למקום כאן. יוסף בן מתתיהו בספר מלחמות מספר לנו על הגבול הצפוני ביותר של יהודה, והוא כותב שבכפר, הוא מספר כאילו גם את הגבולות של יהודה, גם את הגבולות של הגליל, וכשהוא מגיע לתאר לנו כאן, או יותר נכון, אנחנו עכשיו יודעים שזה כאן, אבל כשהוא מתאר לנו את הגבול, אז הוא אומר ככה, הכפר, כן, הוא אומר ככה, שוכן הכפר ענועת ברקיוס, כן, והוא הגבול הצפוני של יהודה. ענועת ברקיוס, אגב, נכתב ביוונית. ברקיוס, מן הסתם, זה התעתיק היווני של המילה, ולכן כבר שמיר, כשהוא מתרגם את זה לעברית, הוא מורה את הברקיוס, הופך לברקאי, הוא משאיר את הנועת, ואז יצא לנו כאילו נועת ברקאי. והיכן נמצאת תנועת ברקאי הזאת? איפה הצעת הזיהוי? אז קודם כל נדון בעצם השם, מה זה תנועת ברקאי? האם מדובר בשני שמות לאותו מקום? זאת אומרת, אותו מקום מוכר בשתי שמות, בשם תנועת ובשם ברקאי, או שמדובר בשם פשוט מקום עם שם ארוך, שיש לו שני שמות, כמו שאנחנו מוצאים בהרבה מקומות, או אולי נועת שקרובה לברקאי. כבר יואל אליצור אגב אומר שכמו שאנחנו מוצאים בתנ"ך, כן, את אופרה, אבי העזרי, גת, רימון, כן, בת אל, בהר אפרים, הכוונה, המקום ואיפה הוא נמצא, אז אותו דבר כנראה מדובר בענועת שבברקאי, אוקיי, או קרובה, סמוכה לברקאי, בדיוק כמו שהכפר כאן, לובן, השרקיה, לעומת לובן, רנטיס, אותו דבר. ואת הנועת כבר קליין מציע לכנות בשם עינות, פשוט שהעתיקו את העינות ליוונית, זה יצא הנועת, הנועת ברקאיוס, עינות ברקאי. והנה באמת בסקר ה-PF מגיעים לכאן קונטר וקיצ'נר, והם סוקרים שם לא רחוק מאיתנו מהצד השני של הכביש חורבה קטנה, הם מסמנים אותה במפה בשם חירבט ברקאיוס, חורבת ברקאית. חורבת ברקאית משמרת לנו את השם ברקאי, וכבר קונדר וקיצ'נר מציינים שיש שם חן, מבנה חן שתכף אנחנו נראה אותו, חן קדום, ושיש שם מערות עתיקות, ולכן הם מזהים אותו כאותה נועת ברקאי. ומה שאולי יכול לחזק את הצעת הזיהוי הזאת, אוזביוס, שמקודם הזכרנו אותו, מספר או מנסה לזהות את הכפר הנועה. הנועה בשבט יששכר. בשבט יששכר מופיע את הערך הנועה, והוא מנסה לזהות אותה שמה. ואגב, הוא מזכיר שמקום דומה בשם הנועה
נמצא במרחק של 15 מילים, בתרגום הלטיני כתוב 10 מילים, על הכביש מירושלים לנאופוליס, הכוונה לשכם. ואם כך, אנחנו באמת צריכים לחפש אותו כאן, וזה מסתדר לנו באמת עם כל הדברים. אנחנו יודעים שמכאן ואילך מתחילה מטלית של כותים, ארץ שומרונים, ועליה נדבר כשנהיה למעלה באזור הג'בל טרוג'ה. ואם כך, הכפר שנמצא כאן הוא הכפר שמשמר את השם עינות ברקאי. בסקר שנערך פה, בסקר החירום, נלקטו בסך הכל מספר חרסים בתקופת בית שני, ובעיקר מהתקופה הרומית והרומית הקדומה, הרומית המאוחרת והביזנטית. בסקר מערב השומרון של דביר אביב וטבגר, הם עולים קצת מעל ומזהים פה ממש שרידי מבנים וישוב שהתקיים כאן גם עוד הפעם ראשיתו בתקופת בית ראשון, אבל עיקרו הוא באמת באותה תקופה שיוסף בן מתתיהו מזהה כאן את תנועת ברקאי או את עינות ברקאי. עוד מעניין שבמסכת בבלי בפסחים אנחנו מזהים כהן, כתוב כהן בשם יששכר איש כפר ברקאי. זאת אומרת שהכפר הזה היה כפר כנראה של כהנים. בעקבות זאת ערן המאירי במחקרי, בקובץ מחקרי היוש, כן, בשנת 2008, קובץ י"ז, נותן מאמר מאוד מאוד יפה. הוא מקריא ברייתא, הוא כותב ככה, במשנה ביומה כתוב, אמר להם הממונה, צאו וראו אם הגיע זמן השחיטה, הכוונה לקורבן התמיד בבוקר, רוצים, הקורבן התמיד צריך להתחיל להקריב אותו, הוא הקורבן הראשון שפותח את היום, מתי מקריבים אותו? ממש שמתחילה טיפה חמה לעלות, עלות השחר מה שנקרא. או הזריחה, או בין עלות השחר לבין הזריחה. המשנה אגב כנראה המקור שלה הוא במסכת תמיד, אבל היא הותקה ומובאת ביומה, אגב סדר הקורבנות. וככה הוא כותב, אמר להם הממונה, צאו ראויים, הגיע זמן השחיטה. אם הגיע הרועה, כן, כנראה שמו איזשהו תצפיתן, שהוא אומר צאו ראו, מישהו אמור לצאת ולראות. אם הגיע הרועה, אומר ברקאי, כן, מתתיהו בן שמואל, שזה כהן אחר, שאנחנו מוצאים אותו במסכת שקלים שהוא אחראי על הפייסות. זאת אומרת, זה לא טענה, זה כהן שמשרת בבית באותו תקופה. מתתיהו בן שמואל אומר, זה עדות של כהן, כן? הוא אומר שהשאלה הייתה אחרת. העיר פני המזרח עד שבחברון? אוקיי. אני לא אכנס איתכם לכל המאמר, האם מדובר בכאילו שיח ישיר. זאת אומרת, הממונה אומר להם קודם כל ברקאי, ואז אחר כך אומר להם העיר זמן חברון, או שמדובר כנראה בשתי מסורות שונות, או שהמסורת התחלפה, פעם נהגו כך, פעם נהגו כך. אבל נשאלת השאלה, מה זה השאלה הזאת ברקאי? מישהו מכיר בעברית שאלה ברקאי ועוד עונים? כנראה שהיה מדובר באיזשהו מושג שהיה מטבע לשון מוכרת, כאילו סימן בתקופה של בית שני. היום שאנחנו אומרים שכאן מזוהה ברקאי, שיש פה גם יששכר איש ברקאי, זאת אומרת כהן שגר כאן, מדובר אם כך ביישוב מאוד מפורסם שנמצא על הדרך, הוא מפורסם גם כי הוא מהווה נקודת גבול בין מטלית של כותים לבין ארץ יהודה. כנראה שהכוונה היא, יכול להיות אגב בשני הדברים, זאת אומרת, אחד זה השמש מתחילה לעלות והרואה אומר לו שהוא מתחיל לראות את פני השמיים, השמיים מכיוון צפון מתחילים להאיר, ואז הוא מסיים ואומר לו שהשמיים הגיעו כבר, העירו עד פני חברון. למה חשוב לנו דווקא ברקאי ודווקא חברון? אז כנראה שמדובר במרחק שהוא מהלך יום מירושלים. זאת אומרת, עד איפה אנחנו רוצים לדעת אם העיר פני, אם העירו השמיים מספיק בשביל להקריב את קורבן לתמיד? כנראה מרחק יום הליכה, ואיך אנחנו יודעים שזה יום הליכה? בגלל משנה אחרת, כן? במסכת מעשר שני כתוב, כרם רווי היה עולה לירושלים, הלך יום אחד לכל צד. כרם רווי זה הפירות, היו צריכים לעלות אותם לבית המקדש, אבל אם זה היה יותר מיום, עלולים הפירות להתקלקל, אז מחללים אותם על מטבעות. מה זה יום אחד? כתוב, ואיזו היא תחומה? אילת מן הדרום. אילת מן הדרום, הכוונה אל אילת, אילת בוטנה, כן, היום מוכר בשם רמת אל חליל, שנמצאת מעט צפונית לחברון. זה מהלך יום אחד לכיוון דרום. ואיזו, כן? ואקרבת מן הצפון, אקרבת חבל הקרבים, אם אנחנו ניכנס כאן מזרחה, הכפר אקרבה, החבל הזה אם כך נקרא חבל אקרבה, אקרבת היה מן הצפון, ולוד מן המערב, וירדן מן המזרח וכולו וכולו. אנחנו לומדים שיום הליכה לכל כיוון מגיע עד לברקאי,
ועד לפני חברון, ולכן זה קצת מסתדר לנו עם המשנה. השאלה הראשונה, ברקאי, זאת אומרת, העיר מספיק מכיוון צפון, והשאלה הבאה, העיר פני המזרח שבחברון. מכאן אנחנו נמשיך לכיוון המשך המסלול. יוסף, תגיד לכולם, אתה יפה במילה. אני יודע מי נכנס לך. האגדה העממית מספרת שאחרי מותו הוא התעופף ונחת כאן על ההר. ולכן בערבית ההר נקרא תרוג'ה, מורכב משני המילים תר וג'ה. תר זה טס, התעופף, ג'ה הגיע, תרוג'ה, התעופף והגיע. זה מה שנקרא על השייח עצמו, השייח, אגב, המבנה הזה שאנחנו נמצאים עליו עד אמצע התקופה הבריטית היה מתגורר כאן השומר. המקום משמש כמקום שמאמינים מוסלמים רואים בו איזשהו מרפא, עושה ישועות, ולכן היו מגיעים לכאן ונודרים נדרים וחושרים סרטים להראות שהם הגיעו לכאן על העצים. מישהו שאל אותי אם זה מדובר בעצי עשירה, אז התשובה היא לא. אני תכף אתן הסבר קצת יותר רחב על נושא קומו שייך מקב שפתובה, אבל זה כשאנחנו נחזור חזרה מהמיקרו, נעבור למקרו ונחזור של כל המיקרו על הנושא של גדר שייך, אבל זה פשוט התחלתי שנדע איפה אנחנו נמצאים. כן, שייך זייד, חכם מוסלמי, האגדה תרוג'ה, וככה יש לנו את ג'בל תרוג'ה. איפה אנחנו באמת נמצאים? אנחנו נמצאים בנקודה מאוד מאוד גבוהה, במרכז ובלב הר אפרים. הר אפרים זה מושג רחב וגדול במקרא שכולל לא רק את שבט אפרים, את נחלת אפרים, אלא את כל הגוש ההררי שמתחיל עוד בבנימין, כן? ומגיע עד אזור מנשה. אנחנו מוצאים במקרא את פילגש בגבעה, שבן אדם יוצא מהר אפרים, כן, למעשה עדיין בבנימין, אבל הוא יוצא ממקום שנקרא הר אפרים, כן, בדרכו לבית לחם. ויש לנו את פארתון אשר בהר אפרים, פאר, כן, עם הכפר פארתה שנמצאת באזור מנשה. אם כן, הר אפרים הוא ביטוי רחב לכל הגוש ההררי הענק הזה של השומרון. אבל אם מדברים על נחלת אפרים עצמה, הנחלה הגרעינית של אפרים, אז אמנם מועצת בנימין היום היא השוררת כאן, אבל אנחנו לא נמצאים בבנימין, אנחנו נמצאים עמוק באפרים. אפרים מתחיל דרומה מאיתנו באזור הרכס של בית חורון, כן, כמו שאמרנו מקודם, בית חורון עליון, בית חורון תחתון, כן, מהרכס של בית חורון, וצפונה עד, אם תסתכלו מאחוריכם, או ממול שלי, אתם תראו רכס עם עליו, אתם רואים מגדל מים, ומימין לו גבעה נפרדת עם קצת עצים ומבנים מעליה, ואנטנה. אז המגדל מים זה של הכפר איסקקה, ומימין הגבעה הזאת עם האנטנה שיש שם גם כן מקם שייך נקראת תל אבו זרד, כן? יסוף, תל אבו זרד מזוהת עם, מישהו יכול לדעת מה דעת הזיהוי? תפוח, תפוח המקראי, תפוח מהווה עיר, גבול בין אפרים לבין מנשה, כאשר בתפוח יש את הנושא של נחלה בתוך נחלה. זאת אומרת, תפוח למנשה, ארץ התפוח לאפרים. וכך אנחנו מוצאים שאומנם עיר אחת של אפרים נמצאת בתוך מנשה, והפוך, עיר של מנשה, ערים של מנשה נמצאות בתוך אפרים. בתוך כל הדבר, הנחלה האדירה הזאת, אנחנו עדיין מוצאים את בני אפרים, כאשר יהושע בן נון מחלק את הנחלות, מגיעים שבט אפרים אל יהושע ומתלוננים, אומרים לו, הנחלה שלנו קטנה, אנחנו שבט גדול ונתת לנו נחלה קטנה. מה אומר להם יהושע? תעלו ליער וביערתו. אנחנו לומדים מכאן, השטח הזה היה ענק. הבעיה של אפרים שכל השטח הזה היה מכוסה בחורש צפוף מאוד של עצים, היה קשה ממש להסתובב כאן, ובשביל להתיישב כאן היו צריכים ממש לעשות עבודת ביעור יער, לפרוץ דרכים, תשתיות, לא פשוט. אבל זה מה שיהושע אומר להם, זה הנחלה שלכם, אתם תצאו ליער, מה שנקרא, ותעשו, תבנו ותמתקו את היער. אז בתקופת השופטים, או נקרא לזה בתקופה הארכיאולוגית ברזל אחת, עדיין זה לא מתבצע, ורוב
נחלת אפרים היא יחסית נחלה דלילה בתושבים. התושבים מתרכזים יותר באזור הצפון, וכאן באזור מרכז אפרים סביב העיר או גוש שילה. תכף אני אפרט על זה קצת יותר. מה שקורה בבית שני עם כינון המלוכה, שכבר יש גוף אחד מכוון או ממלכה מדינית מאוחדת, בהתחלה תחת שבטי ישראל ויהודה, בהמשך בהתפצלות הממלכות שבט ישראל, ממלכת ישראל בלבד, האזור הזה מתפתח בצורה מאוד מאוד רצינית ועובר תהליך של יישוב, תהליך יישובי. זה באשר לבית ראשון. לפני שאנחנו עוברים לבית שני, אני דווקא באמת אתן לכם נתונים. אני רשמתי לעצמי מהסקר החדש, סקר הר אפרים של אהרון טאבגר ודביר אביב, המשך יותר מדוקדק לסקר החפיף שעשה כאן וינקלשטיין, ולסקר היותר חפיף, האמת אולי עשו פחות חפיף שעשה כאן, עשו כאן בסקר החירום. ובסקר המחודש אנחנו באמת מוצאים דבר מעניין. אז ככה, קודם כל לגבי שילה, אנחנו יודעים ששילה שנמצאת כאן ממש לא רחוק מאיפה שהתחלנו את הטיול מדרום לאלי, שילה היא עיר החשובה בתקופת השופטים באזור ארץ ישראל. המשכן נמצא שם, בית המקדש של אז נמצא בשילה. מה קורה אבל סביב שילה? אז סקר הארכיאולוגי שנערך כאן, נזכרו, אני מדבר עכשיו רק באזור שילה, כאשר נשים את הגבול מסינג'יל, פחות או יותר, צומת סינג'יל, כן, תורמוס היה סינג'יל בדרום, ועד כאן הצומת של אריאל. בסך הכל כל הגוש הזה של גוש שילה, אנחנו מוצאים חוץ משילה עוד 13 אתרים, שכולם מתקופת המלוכה, מתוכם אפילו 5 מתקופת בית, מתקופת ההתנחלות. אנחנו מדברים על חירבת הטל שנמצאת ליד סינג'יל, חירבת רורבה שנמצאת בעלי התכף להרחיב רכס אחד מדרום לנו, חירבת אלבוץ' אותו דבר, חירבת אלרוף גם כן, שילה כמובן עצמה, עוד אתר שנמצא ממש צמוד ללבונה, אין לו שם, בסקר הוא מופיע כאתר מספר 20-4-3, לא משנה, אבל נמצאים שם כמובן שרידים, בחירבת אלקוץ' שעליה גם תכף נרחיב יותר בסוף הטיול, באלי עצמה, בחיר באלי, במרכז אלי יש חורבה, כמובן חירבת השונה, בלבן השרקיה, חירבת צור, בסאויה, כן, ואין סאויה, ועוד אתר שנמצא ליד רחלים. בכל האתרים הללו מוצאים ממצאים ברורים מאוד מתקופת המלוכה, מתקופת הברזל 2, מה שמלמד אותנו את הצפיפות היישובית שהייתה כאן באזור הזה. אבל חלק מהיישובים הללו, 5 מהם, כן, בחירבת התל, בשילה, בחירבת אלקוט, כן, ליד לבונה, בחירבת צור וכולו, בכל אלה אנחנו מוצאים גם כן ממצאים מתקופת ההתנחלות. זאת אומרת שזה מסביר א' את הקרבה של יישובים יהודים למשכן שהיה פה בסביבה, ולדרך הראשית שעשה צפונה, כן, לכיוון שכם וצפונה, אותה דרך שבהמשך כאשר שבט דן עולה לחפש נחלה, בהתחלה הוא שולח שליחים והם גם הם מגיעים לאזור הזה, וגם אחר כך שהוא עולה כל הצבא שלו, 300 איש חגורים כלי מלחמה, עוד הפעם הוא מגיע לאזור הזה. זה התמונה בתקופת בית ראשון. חורבן הבית גורם כאן לנטישה, או יותר נכון לחורבן של חלק מהיישובים. חלק אגב נחרבו כבר בתקופת ממלכת ישראל, אבל הרוב בתקופת חורבן ממלכת יהודה. בתקופה הפרסית יש כאן ירידה בהתיישבות, אבל עם התחדשות היישוב ההתיישבות של שבי ציון, בתחילה עדיין היישוב כאן מאוד דליל. רק לאחר שהחשמונאים מנצחים וחונכים את בית המקדש, ויהודה המכבי הולך להתחיל לעזור לחבלי ארץ אחרים, מתחדש כאן היישוב ומגיע לסיוע בתקופה החשמונאית, בתקופת ינאי ועל האורקנוס, ומגיע להתפתחות צי. יש כאן המון התיישבות שממשיכה עד תקופת מרד בר כוכבה, ולא כפי שסברו בעבר שהיא נחרבה בתקופת המרד הגדול בחורבן הבית, אלא ממצאים שכוללים מערכות קבורה, מערכות, סליחה, מסתור וכהנה מתקופת בר כוכבה, מלמדים שהיישוב היהודי
להיות כאן עד תקופת מרד בר כוכבא. דיברת ושלא יש שכבת חורבן. כן, לא, באתרים מסביב אין, כי הם לא נראה לי שהם גם כן החריבו, כי הם לא, הם ניצחו אמנם, הם הלכו להחריב את שילה המרכז, אבל לא היה להם, לא עכשיו נראה מה זה הכיבוש כאן. מה שעוד דבר מעניין שחשוב באמת לדעת, לגבי התופעה הזאת של המכה, ופה אני ארכיב גם לגבי העצים. המוסלמים מגיעים לכאן, כאשר יש כבר שני דתות שמחזיקות כאן מסורות מאוד חשובות, כן? כל היהודים שמחזיקים כאן מסורת, ולאחר מכן הנוצרים שמחזיקים מסורות יהודיות מאוחרות כמובן עם מסורות שלהם. הדבר יוצא כאן תופעה של עלייה לרגל. יש פה עלייה לרגל יהודית שעולים א' לירושלים, והם הולכים על הצירים הללו, הצירים הראשיים, וגם הנוצרים שגם הם עולים לאתרים נוצריים וגם הם נעים על הצירים. ולכן גם המוסלמים צריכים, המנהיגים כאן, ליצור איזשהו תנועת מאמינים מוסלמית שגם היא תנוע על הצירים. והם מתלבשים על דבר מאוד עתיק ויפה. עוד לפני שעם ישראל נכנס לארץ, כאשר התקופה של עבודת האלילים, היכן היו עובדים את האלילים? אחד מהדברים תחת כל השרה, תחת כל עץ רענן, כל גבעה ועל כל הר. רבותיי, כשאתה נמצא במקום גבוה עם נוף כזה יפה, מה לעשות, הנפש מרגישה, זאת אומרת, יש פה איזושהי התרוממות רוחנית. אם גם טיפסת את כל הדרך עד לתצפית הזאת, שחררת המון אנדרופינים, כן? אתה מגיע למעלה ככה ונח, אתה מרגיש באמת טוב. יש בזה איזושהי תחושה, התעוררות יחד עם הנוף, יוצר איזושהי תחושה דתית. ולכן, עבודה זרה התרכזה דווקא באמת במקומות הללו הגבוהים, או תחת עצים מאוד מיוחדים שקידשו את העצים, וזה האשרה. המוסלמים שמגיעים לכאן אומרים, רגע, יש לנו פה פסגות ערים עם מסורות של קדושה כאלו ואחרות, גם אם כבר הן לא תקפות עדיין, אבל המסורות קיימות. בוא נקים פה כל מיני אתרים עם מסורות של קדושה וניצור תנועה, אגדות, כן, השייח הזה אחראי על פיריון, השייח הזה על הפרנסה, השייח הזה על הגשם, ותושבי הכפרים יגיעו לכאן, ינדרו נדרים, איזושהי אמונה דתית, וככה יוצרים תנועה. זה נכון, ומה שזה יצר זה שתי תופעות. אחד זה מה שנקרא קובור שייח. קובור זה קבר שייח ממש. אם אתם תיכנסו, אתם תראו לתוך מבנה כזה, מבנה קבר עם הצבא, קבורה מוסלמית, אנחנו נראה את הקבר כאשר הוא בנוי בציר של מזרח מערב, כי קוברים את המת כשהוא שוכב על צידו או על גבו עם הפנים לכיוון דרום, לכיוון מכה. לפעמים לא נראה בכלל מבנה, נראה רק את הקבר. אני מדבר על הפנים, בסדר? לא, לא תמיד, לפעמים משכיבים על הצד. לפעמים משכיבים על הצד, הכל תלוי. אבל הפנים לכיוון מכה. לכן לפעמים נראה רק קבר, וקוראים לזה קובור שייח. לפעמים לקבר יהיה מבנה מעליו, וזה עדיין נקרא קובור שייח. ויש מה שנקרא מקם שייח. מקם זה לא מקום קבורתו, אלא מקום לזכרו. ולכן יכול להיות לפעמים שייח שיש לו כמה מקומות. כמו שייח סלמן אל פרסי, שיש לו שלושה מקומות. כמו השייח עלי, שיש לו חמישה מקומות. כן? אחד מהם על הכביש שעולה לירושלים, ובאזור כבר יש לו הרבה מקומות. אלו הם מקומות כמו שייח בילאל. אחד, בדרך כלל, מדובר על אנשים שהיו קרובים, סחטא, החבר'ה של מוחמד בתקופת ראשית האסלאם. דמויות שהם מהאסלאם והלאה תמיד יקראו בשם שייח, ואלי, מקם. לעומת זאת, כל הדמויות שנזכרות במסורת המוסלמית מתקופת המקרא או מראשית הנצרות יקראו בשם נבי. כן? למעט חריגים, יש מספר חריגים שקוראים להם נבי למרות שהם לא דמויות מקראיות. אבל הרוב נבי הכוונה לדמות מקראית. ככה תדעו תמיד להבדיל. והרגע שאתה הופך מקום כזה למקום שמגיעים אליו מאמינים ומתפללים ונודרים נדרים, אתה צריך לתת להם צל ומקום לשבת. אז מקדשים את העצים לא במובן שהם עצמם קדושים כמו אשרה, אלא הם קדושים לא לפגוע בהם, כדי לא לפגוע בנוחות של המאמינים שעולים אל אותו קבר וצריכים את הצל. לכן אנחנו נראה גם לפעמים בורות מים לטובת אותם מאמינים, כמובן את העצים,
לנו העצים האלה נותנים הצצה או מבט לעת עולם הצומח שהיה כאן לפני שהמקום הזה נהיה כל כך צחיח, משני סיבות, אחד מראיית יתר, זאת אומרת המון המון צון שבייר פה מבלי שאף אחד נטע, ובאזורים מסוימים הקריטה הייתה לטובת הרכבת, כן, בעיקר בצפון השומרון. עוד דבר קטן שאני אגע בו, מאוד חשוב, דיברנו על שילה ועל לבונה, נכון, שנמצאת כאן, והרכס שנמצא מדרום לנו, שגם הוא רכס חשוב וגדול, נקרא ג'בל רוקבה. ג'בל רוקבה משמר לנו איזה שם, יש שם גם חורבה שנקראת חירבת רוקבה, או עין גרונית מה שנקרא, רוקבה. מה המקום הזה? אז בואו אני אתן לכם איזשהו ברייטה, כתוב בבבלי, תניה, רבי נתן אומר, מגרב לשילה שלושה מילים. על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על פסל מיכה, אוקיי? פסל מיכה שנמצא כאן באזור, היכן הוא היה? אז בשביל לזהות אותו, אנחנו צריכים לחפש אותו על הציר שעולה מכיוון השפלה או מכיוון ירושלים ומגיע לכיוון הצפון. אז ממלא על האזור של ציר 60 הישן, אבל איפה בדיוק? אז אמרנו בבבלי כתוב, מגרב לשילה שלושה מילים, והיה השן המערכה והשן פסל מיכה מתערבים זה בזה, ביקשו מלאכי השרת לדוחפו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו שפתאום מצויה לעוברי דרכים. אז הברייתא הזאת נותנת לנו שני נתונים חשובים, אחד, לחפש את המקום הזה במרחק של שלושה מילין, בערך שלושה קילומטרים, כן, משילה, ושמדובר במקום שיש על הדרך, על הדרך מקום, זאת אומרת איזשהו חן, תחנת דרכים. אם רוצים יותר לדייק, אז הפסיק תרבתי, הרבתי נותנת לנו כבר יותר כיוונים. היא כותבת ככה, מסלו של מיכה היה עומד ארבו או מערבו, זאת אומרת יש שני גרסאות לסיפור, או ארבו או מערבו, ממערב, ובית המקדש היה בשילה. אם כך אנחנו רוצים לחפש שלושה קילומטרים ממערב לשילה ולמצוא היכן היה פסל מיכה. מיכה מאיזה עיר היה? מהעיר גרב, ג'בל רוקבה או חירבת רוקבה, משמרת לנו, עין גרונית זה כמו גימל, כן, משמרת לנו את השם גרב, ולכן כבר קונטר וקיצ'נר, כן, וספראי ואחרים, ולאחרונה גם מצטרפים אליהם דביר אבי וטאבגר ויבגני בבן יערבן מקמת ארכיאולוגיה, מציעים לזהות באזור שמה בחירבת רוקבה, גרב, כן? שבג'בל רוקבה, כי יש שם גם שרידים, גם מתקופת בית שני, ראשון סליחה, וגם מתקופה בית שני, שאז חכמים הכירו את המסורת. אבל יש הצעות נוספות, טל, כן, טל קלר, מציע לזהות בחן לובן, בגלל המקום שיש שם חן, מקום שפתאום, כן, המקום מצויה, פתאום מצויה לעוברי דרכים, מציע שמה לזהות את המקום, ו... בעבר הציע דביר אבי ונתנאל אלינסון לזהות בחירבת אל רוף שנמצאת, הגבעה שנמצאת ממש ממערב לאלי, שוויקטור גרן כותב שמדובר שם בחורבה שנקראת חורבת גרבית, כן, גם היא משמרת את השם, ולזהות את זה שם. אז מי שמחפש את פסל מיכה או את המקום של פסל מיכה, שהיה כנראה מוסד שהוזכר אגב המקרא אפילו יותר פעמים מהמשכן, צריך לחפש אותו כאן באזור. יש עוד מישהו כאן, הבנתי, שרוצה להעביר מורשת קרב, נכון? מורשת קרב. לא, אני. איפה רואי? רואי מרום. רואי מרום. רואי מרום. אפילו רואים פה את ה... את שכונות היישוב אלי שפרוס, כמו שעידו, יושב ראש של היישוב שלנו, סיפר מקודם, כל הפריסה של היישוב אלי זה מדהים. נופן לכם מה, אתם רואים פה מאחורה את ה... כבר יש לנו בנייה שם, ברוך השם, זה עלייה לאריאל. ורואים פה את האוניברסיטה, את שכונת האוניברסיטה וקצת הקמפוס לרפואה, שבעזרת השם, בעזרת השם, יעלה ביום שני לוועדת החינוך, יאושר, יש לנו קצת מאבקים פוליטיים על זה, כי כרגע האוניברסיטה עדיין לא מוכרת כאוניברסיטה ישראלית, תחת מה שנקרא... תחת הצבא והממשל, ואנחנו בעזרת השם נעביר אותה להיות אקדמיה. מה שמונים פעם זה של אריאל?
לא, תלוי איפה אתה רואה. מה שאתה רואה פה זה של סלפית, שאוניברסיטה... אני אגיד מילה וחצי על ההתיישבות ומילה וחצי על החשיבות של הסיורים. אני, יש לי חלום להגיע למקום הזה. הגשמתם לי אותו, כנראה אותו מהבית שלי. והייתי פה עם האלוף רוני נומה, שכמעט הגיע לסיור הבוקר. שהוא היום אחד בנימין, הייתי מ"פ בגולני, ועשינו פה סיור. בחומת מגן 202, יש פה צנחנים בקהל. חומת מגן 202 הייתה אחראית על האזור הזה, עולה פה עם טנקים. ומגיעה גוש ארורה שדיברת עליו, הוא אמנם גוש כפרי יחסית דליל, אבל מבחינה אסטרטגית ובוודאי לנו בהתיישבות הוא מאוד חשוב. רק שתדע שגוש ארורה נחשב מבחינה, עכשיו נדבר קצת שיוך חמאסי. שיוך חמאסי, סלאח אל ארורי, כן, מהכפר ארורה, הגיע מהכפר ארורה. אבו מאזן ועוד חלק מהזה הגיעו מסילואד, אל סילואדי, כן, סילואדי שהיה לפני ארורי, גם הוא. מדובר בכפר כפריים, לצפת, אבל חלק מהמשפחה הם פה מסילואד. אוקיי? אני אגיד רק, רגע, ולפי שם שראית, מי שלא שם לב, זה שילה אדלר, מנכ"ל מועצת יש"ע. החשוב, החשוב הוא האזור הזה, מבחינת ההתיישבות, כמה הוא אסטרטגי. אנחנו מבינים שמה שמונע בסוף זה התיישבות, מה שמונע הקמה של איזה רצף טריטוריאלי. בסוף, בשני מקומות חשובים בהתיישבות, זה משמעותי מאוד. מבחינה מדינית, המקום הכי חשוב ביהודה ושומרון זה אריאל. אריאל היא, בשונה מהערים האחרות, יש לנו ביהודה ושומרון ארבע ערים ישראליות, והם... מה הם ארבעת הערים הישראליות? ביתר. כמו זה בעיה, זה כולם פה מביני העניין. בדרך כלל כשאני שואל, אומרים אריאל ישר. אריאל זה עיר הקטנה אגב בין ארבעת הערים, רק 20,000 תושבים. כשאמרתי לראש העיר, ללי שבירו, בוא נעשה לכבוד שנות ה-50 אירוע של 20,000 תושבים, אף אחד לא יודע מזה, תשאיר את זה בינך וביני, שיישאר ככה. העיר אחרי זה זאת העיר... ביתר. מעלה אדומים, מעלה אדומים יש בה 41,000 תושבים, ושם בדרך כלל נעצרים רוב החבר'ה. ברוך השם, יש לנו שליש מההתיישבות, זה האוכלוסייה החרדית. ושתי הערים הגדולות זה העיר ביתר עילית, רשמית היא 50, לפי ראש העיר היא כבר 70. והיותר גדולה זה מודיעין עילית קריית ספר, שבה יש 70 רשמית, שיש 80 באופן לא רשמי. תלוי ככה. איתך קשה לי להתחרות, זה בעיה. זה 50,000, בבחירות מספיק שם 70. לא, יש. אבל בשונה משלושת הערים האלה שהם על התפר, אריאל היא בעומק. אם נסתכל איפה יושבת, יושבת קו תפוח שדיברת עליו מקודם, רואים פה תפוח, רואים את רחלים, אלי שכבר נחשב בעומק. לכן מבחינה אסטרטגית, החיבור על כביש 5, שזה אוטוסטרדה, והשאיפה לחבר את האוטוסטרדה הזאת היא למעלה אפרים. אם מעלה אפרים ירד לבקעה, שבזמן שם תיכנס לתוכנית עבודה משמעותית, היא הציר המשמעותי הראשון, שמוותר בעצם צפון מרכז, ויש מרכז דרום, שזה בעצם כביש אחד, שזה החיבור מעלה אדומים, והחיבור עם מעלה אדומים לגילות ים המלח, לבקעת הירדן. לא רק אנחנו מבינים את זה, מבינים את זה גם הבני דודים שלנו. לכן, אם ראיתם את השבילים ואת מה שקורה פה, הבנייה שלהם היא מושקעת היום בהבנה שאנחנו הבנו כבר לפני 40 שנה ו-30 שנה לחסום אותם שהכבישים והצירים זה מה שמחבר. ברגע שאתה עוצר רשת של צירים ותנועה זה מביא את התושבים וזה מביא את התנועה וזה מביא את החיים ולכן היום השטחי C אתם רואים לא מעט צירים שנחפרים חלקם ב-A ו-B אין לנו הרבה השפעה זה ב-C יש לנו המון השפעה זה מה שלמשל רגבים עושה ואחרים ובעצם מטרה שלהם זה לרשת את השטח ככל שיהיה יותר רשות יותר בנייה אז אתה אני ניסיתי ככה לחפור תוך כדי מה זה המכללה הזו שמכירים שם אז יש פה דובר ערבית שקרא לי לנו את כל השלט שלחתי גם לרוני נומה וגם לפולי מרדכי אם הם מכירים את הקמפוס הזה שניהם לא מכירים וגם יהודה, אבל הבעיה שגם אנחנו לא מכירים יהודה אליהו מנכ"ל רגבים גם לא שלחתי וגם הוא לא יודע מה זה הקמפוס שם הם מכירים אותו אנחנו... זה מיזם פרויקט של אוניברסיטה למדעים וטכנולוגיה אבל... זה רואי מרון, בזכות רואי מרון מתרגום בסלפית יש אוניברסיטה, יש קמפוס בסלפית של הקמפוסים, אחד מהדברים זה גם נושא של אוניברסיטאות כי בזה הם יוצרים קשר עם העולם אז אוניברסיטת הנג'אח בשכם והאוניברסיטה האמריקאית, יש אוניברסיטה אמריקאית בג'נין, גיל כמוס שיצרה שם אגב רשת כבישים אדירה אז יש ג'נין, שכם, רמאללה, בירזט, מה שנקרא, סלפית, חברון כל אלה אוניברסיטאות וקמפוס גם כן בבירזט שהוא נחשב אצלהם קמפוס ירושלים אז הנה מקימים פה עוד שלום אני לא אדבר עוד הרבה חבר'ה רוצים כבר ללכת אני רק אגיד עוד כמה משפטים על האזור הזה האזור הזה שבין אריאל סלפית לבין רמאללה מה שנקרא גוש ארורה כולנו חשוב מאוד הרועבי היא אירוע מדיני מאוד מאוד משמעותי מבחינתנו כי זה מייצר את הרצף שאין להם היום אם מסתכל רגע על הגושי התיישבות הערבים שכם, מרכז גדול
סלפית, עיירה לא קטנה, קצת פחות מאריאל. עד ברזת רמאללה אין להם רצף, יש להם פה פער גדול שלא מייצר להם רצף שאליו מדברים. אותו סלאם פיאד שמתכן את השר הפלסטיני של מדינה של כל גובל עד עזה בעצם שמגיע מהמשולש או מהגליל מגיע עד עזה. פה האזור הזה הוא האזור הכי בעייתי להם ברצף, זה הבטן הרכה שלהם, כמובן החיבור לירושלים. לכן רואבי, מעבר לזה שזה עיר חדשה ומודרנית, ומי שלא ראה אותו, אם היה קצת יותר טוב, היינו רואים אותה גם מפה. אז זהו, אנחנו יצאנו ושלחנו שליחים מיוחדים ליזם, שם יזם אחד שהוא גם היזם, גם הבנאי וגם החברות. אמרנו, אנחנו יכולים לקנות את כל הבתים, קומפלט, את כל הזה, איזה מחיר שתרצה. מבחינתנו האסטרטגית, החיבור של מרכז בנימין. הוא לא מפסיד כלום, כי הוא קיבל את כל המימון כבר מקטר, הוא לא מרוויח יותר כסף, זה הבעיה שלו. אבל לכן האזורים האלה, ההתיישבות, הרחבל הזה, מי לכו על הציר של שילה ואלי ואש קודש ושילה ובנותיה, כל האזור הזה, המרחב הזה חשוב לנו להתיישב ולגור בו בתוך הדבר הזה. עוד מילה על הסיורים פה, אני חושב שאתם... לא, חומת מגן עוד קודם, תגיד. לא, חומת מגן, אני מורק של צנחנים, אנחנו גולנצ'יקים, אסור לנו להגיד מורק של צנחנים. אני אמרתי לרוני נום, אמרתי לו, הוא התכן להגיע, רצה מאוד להגיע לאלוף, אמרתי לו, אני לא אעביר מורק של צנחנים על המקום הזה. הרי הצנחנים עוד לפני שהם עשו את המבצע, כבר כתבו את הסיכום, ברכת את הספר. ואנחנו הגולנצ'יקים בכל המלחמות לא היינו, לא השתתפנו, בקושי אנחנו יודעים, הכי הרבה הרוגים יש, אבל אף אחד לא יודע עלינו, זה בעיה. אבל מילה להגיד עליו, כבר דיברנו שכונת היובל. שכונת היובל, רואים אותה מפה. ואגב, כל מי שלא מאמין על חדרה, כתבתם חדרה בפרסום, אז רואים מהבית שלנו ומהיישוב אלי, רואים את החרמון ביום סביר, לא צריך ראות זו גבוהה מדי. מגדל המים שאתם רואים שם בתוך הערפל, זה הבית שלנו. סוגיית המים. אנחנו בנקודות הכי גבוהות על הרפל. משהו שמפריד, אתה רואה? מסכים לגמרי. אז זה, יש לנו רצף, רצף, רואים פה ביום רגיל את חדרה ואת תל אביב ואת בקעת הירדן ואת ירדן כמובן. כל האזור הזה רואים בראות סבירה ביותר. בשורה טובה מהבוקר, הלילה היה תקציבים. חלקנו בילינו שם עד השעות הקטנות, לפני כמה שעות אושרר תקציב המדינה, ואושר סוף סוף המהלך שאנחנו עמלים בשנת היובל, זה תקציב התשתיות. 50 שנה אנחנו עסוקים בבנייה בהרחבה, אבל אם אין תשתיות ראויות, ואנחנו בליגה ד', לא ליגה ב' אפילו, של תשתיות, זה כבישים, זה גז, זה חשמל, זה מים, זה כל הדברים האלה. היום אושר 600 מיליון, אותם 600 בתוך ה-800 למי שעוקב, לתשתיות, לכבישים העוקפים, שאגב משרתים, וככה הצגנו, וככה הם באמת, הם בעיקר משרתים את האוכלוסיות שגרות פה, ומה לעשות שאנחנו עדיין מיעוט בתוך האזור הזה. כביש, אנחנו קוראים לו עוקף שכם רמאללה, הוא בעצם יסדר תנועה משמעותית. אם כביש 5 היום הוא תשתית גדולה, אז היום אישרה הממשלה את המהלך של שנה האחרונה שהיו מילים עליו. אני אסיים בסיפור קטן. הבאתי אירוחים מחול לאזור תעשייה ברקן, ובמשבר המים שהיה לפני שנה, בקיץ הקודם. ואז פוגשים שם מנהל עבודה מסלפית, ואז הוא מתחיל להגיד, אתם מתנחלים, אתם בגללכם אין לנו מים. הרי היו סיפורים שאנחנו גונבים להם עם מעיינות ושומעים את המים. פתח לי את הפלאפון, הראיתי לו את מכלית המים, נמצא פה עידו מהיישוב שלנו, שחילקו לנו כשאנחנו היינו כמעט חודש שנים בלי מים בשכונות שלנו, בלי תשתיות מים, בלי מקלחות, בלי שום דבר. אמרתי לו, מה זה לכם? למה לנו יש מים? ואז הוא אומר לי, זה לא באמת שאתם גונבים לנו את המים האלה? האוכלוסייה גדלה פה, גם האוכלוסייה הישראלית, גם האוכלוסייה הערבית. החקלאות גדלה, הצרכים גדלו, אבל התשתיות נשארו הרבה מאחורה. בעזרת השם אנחנו 50 שנה, שנת היובל, השנה ההישג הזה של גם הכבישים, גם התשתיות וגם הטיולים של החבורה שאתם עושים פה, זה שהם מטיילים פה היום 150 אנשים במזג האוויר הזה, בקור הזה, במקום הזה, בחשיבות הזאת, אני הופך להיות עובד שלכם מה שנקרא עמית, ושמח מה שאפשר לעזור גם בתיאומים. התיאום פה קצת התפקשש, עוד החיילים בעלייה. התיאומים פה הם דבר חשוב, כי אנחנו באמת נותנים לה... אני רואה שהם נעליים אדומות, אבל קחו תיאום ש... הם כנראה מהצד השני, אבל נגיד רק על התיאום, רק שהיה לנו המונות החשמונאים. וזה הייתם כבר? עמיתים היו המונים לטיולים, פתחו את הדרך למונות החשמונאים. את הדרך. ניסינו לנו את כל הבון הראשון, אחרינו באו גם... רק להגיד שביטלו לירון רוזנטל, לכפר עציון, את הטיול, התקשר אלינו, הרמנו טלפונים למי שצריך ואישרו. אז גם אם לא מאשרים לכם ולא מתאמים, בואו נעשה את זה בצורה גם שהצבא יהיה נוכח פה וגם שהכל יעבור כמו שצריך. רגע, בסדר, לצבא יש הרבה מה להרוויח. בהיבט הזה אני חייל, אין לי שום בעיה. לצבא יש הרבה מה להרוויח מהטיולים שלנו, מכיוון שהם באמת לא מכירים את הגזרה, להגיד את האמת. ניסיתי עכשיו להכניס כלי בשביל להוציא, לפנות מכאן, אבל אנחנו לא יכולים להכניס את הכלי. אז תשובה כזו עוד לא שמעתי, אבל כן, אני רוצה... קרוא איזה גם מילה של נוכחות.
נוכחות, היכרות, הזיהוי של אתרים שקמים לנו מתחת לאף ואנחנו לא יודעים אפילו עליהם. וכמו שאתם רואים, הצבא באמת עדיין לא הצליח להעלות את העלייה. מילה אחרונה. מאבטחים את המרחב. מילה אחרונה. קוראים לזה חתימה נמוכה. אז אמר לכם. יש לנו, לא. נשיא, אז אמר לכם. שהוא שמח שם בוקר, יותר שקט לו בגזרה. עוד בן אדם קטן, כי בכל, בעמיתים יש הרבה משתתפים, חלקם אנשי ידע, אגב, מי שלא יודע, מאיר הוא קצין משטרה. הרב מאיר. קצין משטרה. רב פקד. כן, לא, הוא גם רב. ובכן, לייבל פרידמן הוא עוצר אוסף החיפושיות הלאומי באוניברסיטת תל אביב. אז אתם רואים אותו כאן מסתובב עם רשת. אז מצאת משהו בקור הזה? כן. אז בוא, תן מילה, יש לך שתי דקות. קודם כל, אי אפשר לקרוא לי אדם קטן. אני מילה גבוה, אבל שמן בצורה לא נורמלית. הטיולים של עמיתים עוזרים לי קצת לחזור לגזרה הטבעית שלי. בקושי. תשימו לב, לפני החרקים. דרך אגב, אני מניח שראיתם אותי כמה פעמים, אני מסתובב עם הרשת, נראה מג'נון. כשאני מסתובב לבד, אני בונה על זה שהערבים חושבים שאני מג'נון. כמה פעמים, אני לא מדבר ערבית, קושי כמה מילים, זה כנראה ככה, באים, מה אתה עושה? אני עושה דובן, כן, זרובין. תגיד להם, תופס את ארוחת הצהריים שלי. משהו כזה. אז היום בקור הזה קשה לתפוס איזו ארוחת צהריים טובה, אני עובד על, אני מתמקצע, כן, מתמקד בחיפושיות שנקראות חיתקוניות, היום אפילו אחת לרפואה לא מצאתי, קר מאוד, מוקדם מאוד בעונה. לא הספקנו לפרסם להם את הטיול. כן, הם לא קיבלו את האימייל. החיתקוניות עושות נזקים. לא כולן. יש גם חיתקוניות חיוביות. אני יכול לפתוח את ההרצאה הזאת לשעתיים, אל תמשכו אותי בלשון. תשימו לב על העלונים האלה, קודם כל העלונים מסכנים, פגועים. תראו שהם כולם מגולחים. יש פה ראייה לא נורמלית, כנראה יש פה חוץ מהכבשים, אלא גם פרות מגיעות. כן, לענפים התחתונים, זה גם עצים די, די ותיקים. התת יער פה, הסבים, כן, גם די פגועים, אחת הבעיות בארץ כמובן. לעומת נגיד הר כביר, ששם אין ראייה, שם עלוני, יש כמה עלונים יותר קטנים, אבל הם במצב הרבה יותר טוב, וגם הסבים במצב הרבה יותר טוב, כי לשם לא מגיעים רואים. בכל זאת, מקומות מאוד מעניינים. מאיר מקודם דיבר על זה שכל האזור הזה, לפני 3,000 שנה הם חוסה ביער. כל מה שנשאר מהיער הזה, זה הנקודות בפסגות של ההרים, כמו ההר הזה, הר כביר, כן, ההר של יצהר, אני כנראה נושם, אני לא הצלחתי להבין את זה. סלמן אל פרס. לא, זה השמורה. לא, בסדר, הר סגן, ג'בל אסלמני. אוקיי, זה לא במפה לא ראיתי. ושם זה חוקר במפת הפייף. 100% אני אציץ. בחורשות האלה, לשרידים האחרונים של היער הקדום שהיה, וחורשות קצת יותר גדולות, יש יותר סיכוי שנשארו שם גם החרקים שהיו חיים פה בתקופות היותר קדומות, לכן אני תמיד שואף להגיע לפסגות האלה ולבדוק את החורשות האלה. פה אני פעם ראשונה כי אפשר להגיע לפה, ואני רואה שזה חלש, החורשה ביצהר הרבה יותר טובה, קטנה, אבל צפופה, עצים צפופים, יש שם עשרות עלונים, ויש עליהם, אולי לא, עדיין לא בעונה הזאת, עוד חודש עליהם, עשרות מינים של, מאות מינים של חרקים, עשרות מינים של חיפושיות. היום על העצים אין כלום, פשוט אין כלום, היו כמה זבליות, זה לא פלא, כי יש פה ראייה, מסתובבים פה, כן, צון, אולי גם בקר, אז הזבליות נזונות על הזבל שלהם. מה זה הצינור? הצינור זה משאף, משאף פה קטן שאני שואף איתו חרקים קטנים. אמרתי לכם ארוחת צהריים, לא אמרתי. זה חסום, מהצד הזה זה חסום. קיצר, מי שיהיה לו עצירות. לפה זה לא מגיע. יש פה שני צינורות, צינור אחד מושך לתוך המבחנה, צינור שני אני מושך דרכו והוא חסום פה עם רשת צפופה, ומגיע, אני מכיר מישהו ש... אני מאמין שהחמין אצלך הוא מעניין. נפלה לו הרשת הזאת ואני שמעתי אותו, פשוט!
ואז הוא יצר את הסרט Bug Life. הוא חי, הוא חי עד היום. נצור תנועה. יש לי פשוט כמה חיפושיות להראות. כן. רגע, הירידה, רק אני מזכיר לפני הירידה, אני מבקש לשמור על קו אחיד כדי לא ליצור מצב שהכפר רואה אותנו בירידה ויוצא אחרינו. אנחנו נשתדל לרדת בקו נסתר מהכפר. הירידה קצת קשה, אבל העולים בדימה, ברינה ירדו, זה באמת, אז אנחנו נרד את זה, זה קצת יהיה תלול, אבל אנחנו נעשה את זה בצורה יפה. חיפושית טורפת ממשפחת הרצניתיים, הסוג, תפסה אותי, נסה לטרוף אותי, הסוג ברוסקוס. לא, אני פרווה. לא נדירה בכלל, נפוצה בכל הארץ, יש בארץ שלושה מינים. טורפת, טורפת חלקים אחרים. אני יכול לראות איך היא נסעה, אני קצת מרגיש את הצביטה שלה, זה לא רציני כמובן, לא יכול להוציא דם. אתם יכולים לראות כמה שהיא גמישה, זה טוב בשביל... אין לנו ביטוח פה. מה, אני חתמתי. אני חתמתי, אני מוותר. כן, יש לו ביטוח מקצועי. יש לי ביטוח. וחיסונים כמובן. רואים? מהתוקפנות שלה אתם רואים כמה שהיא טורפת. אפשר להעביר אותה. אפשר להעביר אותה, מי שרוצה במבחנה, ולראות אותה. לחמין מחר. להעביר ולראות. עוד משהו, עוד נחמד, חיפושית אחרת, בכלל בכלל לא טורפת, צמחונית, אבל מאוד מאוד מעניינת, תעבירו אותה. יש לו שניים, זכר ונקבה, נקבה עם בטן מנופחת ענקית. אני יש לה בפנים ביצים? חיפושיות כן, מאוד יכול להיות, אולי עוד לא, אבל יהיו. החיפושיות האלה נקראות רפואניות, זכר ונקבה, הם לא היו זוג, נצאתי מתחת לאבנים שונות, אבל זה לא אותו מין, עכשיו הם היו זוג. אתה גם שטחן. החיפושיות האלה, פעם, אולי גם היום במידה מסוימת, שימשו אפשר להעביר, לא נשחות דרך סוכן. שימשו לכאלה שיש להם בעיות און. אלה החיפושיות, גם המין הזה, אבל יש מינים יותר מוצלחים. במה שנקרא דם שלהם, דם במרכאות, כי לא כמו דם שלנו, נוזל הגוף, נמצא חומר שנקרא קנטרידין, שמרחיב כלי דם. אז זה חיפושית ויאגרה. כמו ויאגרה. כן, בדיוק. זה מה שנקרא זבוב ספרדי, כן, שפני פליגה. לא, לא תזה. היו תופסים אותם, מייבשים אותם, טוחנים אותם ומוכרים אותם, וזה באמת עוזר. זאת אומרת, זה מרחיב כלי דם, גם בלב, גם במקומות אחרים. אם לוקחים את זה יותר מדי... בסליפשיץ, למה זה נעלם? אם לא... אוי נקשב, סליחה. מאוד נפוצות, יש כמה מינים בארץ. מה שמאוד מעניין אצל החיפושיות האלה, שבניגוד לכל החיפושיות, לרוב החיפושיות, שהנקבה מטילה ביצה, ממנה יוצא זחל, אוכל משהו, יש טורפים, יש צמחונים, מתגלם ויוצא בוגר. פה יש שלב ביניים מאוד מעניין, שנקרא תלת ציפורן, יוצא מהביצה זחל קטנטן, מניחה המון ביצים, המון, מאות ביצים, ולא מטפלת בהם, מפזרת אותם, זורקת אותם תחת לאבן, משהו. יוצאים מאות... עד אלפים של זכלים קטנטנטנטנים. חיפושית ערבית. משהו הכי קטן, בגודל של קינה, יותר קטנים. מתרוצצים מהר, עולים על צמחים, יושבים שם לפעמים, בעשר אפשר לראות אותם, יושבים שם בעמדה כזאת, מחכים שתבוא דבורה, לא דבורת הדבש, אלא דבורה יחידאית, יש, דבורת הדבש יש אחת, כן? מין אחד, יש מאות של מינים של דבורים יחידאיות ש... כל דבורה בונה לעצמה, כל נקבה בונה לעצמה, והיא מביאה לשם דבש וצוף, קוראים לזה... דונג. לא, דונג היא מייצרת. אבקה, כן, בשביל הזחלים שלה. מטילה לשם ביצים, ולא כמו בכוורת שיש מאות ואלפים של דבורים, יוצאים משם אולי 10 דבורים, זכרים ונקבות. כן, הזחל הזה... התולת ציפורן הזה של הרפואנית מחכה לדבורה כזאת, נתפס עליה, אף יחד איתה לקן שלה, לפעמים נתפסים עליה הרבה, זה בעיה, יכולה ליפול, יכולים להגיע לקן. שכנעת אותי שזו דבורה ערבית מצויה. מגיעים לקן, ושם בקן הזה הופכים לזחל נורמלי, רגיל. אז זה זחל לבן, כן.
שוכב בתוך הקן, אוכל שם את, את מה שהדבורה הכינה ל... לילדים שלה, אולי אוכל גם את הביצים של, של דבורה, ומתפתח שם, מתגלם, והשנה הבאה במקום דבורה יוצאות כמה חיפושיות. כמובן זה סיכון גדול מאוד, כי הוא יכול להתאפס על דבורה לא נכונה, מין דבורה לא נכון, על זכר, כי זה לא עוזר לו, כי זכרים לא, של דבורים לא עושים קטינים, יכול להתאפס על איזו חיפושית צעירה, על זבוב, ככה שהמון המון זכלים הולכים לאיבוד. זו הסיבה שהחיפושית הזאת מטילה המון המון ביצים. ככה, כן, סטטיסטית, אחדים שורדים והמין לא נעלם. כל זה רפואנית הזו? זה רפואנית או חיפושית אחרת? זה רפואנית, כן, אני לא יודע איפה היא מטיילת. הסיפור זה לרפואנית. כן. מישהו פעל הכניסיון, מישהו לא יסביר, מישהו לקח. ומילה אחרונה, על נמלה, מלכה. אפשר להעביר אותה ככה פתוח, לא להטות? איך אני יודע שהיא מלכה? נפיים? לא, אין לה פה. יש לה עוד מאחור. אין כתר. יש לה כתר, כתר זה יפה. יש לה חזה גדול. זה לא ה... מלכת יופי. כן. יש לה פורמלה. היו לה... מאחור אמרת, היו לה כנפיים. היו לה כנפיים, ברגע שהיא פגשה את הבן זוג והם הזדווגו, ירדה לקרקע, הורידה את הכנפיים, שזרקה את הכנפיים. אבל אצל... ככה הן מתחילות, כנעיילות ומסיימות כעקרת בית. אצל חרקים בניגוד אלינו, אצלנו השלד פנימי, העצמות בפנים, אצל חרקים העצמות בחוץ. השלד בחוץ, ככה שהם לא גדלים יותר. מה שהחזה שלה גדול, כי יש שם הרבה שרירים בשביל הכנפיים. אחר כך הכנפיים נעלמות, את השרירים האלה היא אוכלת, היא מעכלת, בזמן שהיא יושבת מתחת לאבן, מטילה ביצים, מגדלת שחלים, דור של כמה עשרות פועלות, אחר כך היא כבר יושבת לה בנחת, מתחת לאבן הזאת, עשרות שנים יכולה לשבת, והפועלות, כן, הפועלות מאכילות אותה, אבל המבנה של החזה שלה, הוא לא מצטמק, הוא נשאר כמו שזה היה, לכן תמיד אפשר, תמיד אפשר להכיר מלכה של הקן, וזה שהחזה שלה גדול, בעוד שהחזה הקדמי, יותר נכון להגיד, של הנמלים הפועלות תמיד קטן, כי להם אף פעם לא היו כנפיים, וכמובן לא היו שרירי כנפיים. וכולם מאכילים אותם? כן, צריך להכיל. אבל כל מי שנרדם, להעיר את מי שנרדם, תיקים... לא, רק שנייה, מלחמת עולם הראשונה. לא, עזוב, זה הטיול הבא. למטה. אנחנו עוד לעבר אותה מבול, אתה כבר הגעת לעולם. איזה מבול? אמרו שאם אתה תלך מספיק מהר, אנחנו נגיע לפני ההתחלה, כמו מהירות האור, ונספיק עוד טיול היום. הלכנו היום בקצב של פיצוחים. Bon.